לא כל יום פורים. בשאר ימות השנה, המסורת היהודית מתרחקת מהאווירה של קרנבל תחפושות וקלות ראש, ופתאום בפורים מנהג מוזר, תחפושת. כל השנה היהדות שוללת שתייה מופרזת של אלכוהול, ובפורים זו מצווה. למעשה, כל השנה אנחנו מתחפשים, מנסים להדביק לעצמנו תדמית מזויפת כלפי החברה ואפילו כלפינו. התחפושת בפורים היא מלשון חיפוש וגם מלשון חשיפה. היא מעוררת אותנו לחפש את האיש שמאחורי המסכה, ולחשוף את האמת מאחורי הדימוי שרכשנו לעצמנו. על ידי ההתחפשות, אנחנו קוראים מעלינו את המסכה, המסך, המחסה, וחושפים את פרצופנו האמיתי. אז זה תפקידו של פורים. עקר את עצמך, גלה מי אתה, איזה מין בן אדם אתה. תוציא את השדים החבויים בך החוצה. כך תדע עם מה עליך להתמודד ואת מה עליך לתקן ולשפר. זה גם ההסבר לשכרות. על ידי האלכוהול נגלה את האמת. נכנס יין, יצא סוד. ועוד משהו, התחפושת חושפת דבר נוסף. ספר לי למה התחפשת ואומר לך מי אתה.